שם. playing it safe. יכול היה יותר מהר. דווקא זה קו לא רע בכלל. הוא נכנס מאוד שלב לתוך הבוקס. אבל זה למשל היה סתם יותר מדי. חזר לגז מוקדם מדי. בראשון. וגם את הקו כאן הוא עושה לא רע. זה הנקודות הקריטיות. דחף לי. כמה? 56 03 56 03